שלום. היי. אולי תשים חגורה, מה אתה אומר? כן, כן, בטח. שרת התחבורה נוסעת בתחבורה ציבורית. שרת התחבורה הזאת נוסעת הרבה בתחבורה ציבורית. וואו. הממשלה הבאה. איזה שרת הכי רוצה להיות? איך מפלגת העבודה נלחמים באלימות בחברה הערבית? מה הסיבה שאת קודם כל בנקבה ואחר כך בשכר? או. אני הכי גלוי, התלבטות שלי הייתה בינך ובין יאיר לפיד. הדה לורה, זה עיכול לורה, יעני. איזה סוד סלפוש. כשיש לך ילד עם צרכים מיוחדים, העתיד מין חור שחור כזה. סוד רכבת? זה תענוג. תחשוב שהיית יכול לעשות את זה גם בשבת. ביי, על ביי. אי אפשר להתייחס לחברה הערבית כחצר אחורית במדינת ישראל. זהו. אני פונה לחברה הערבית. אנחנו בית שלכם. אני החלטתי על שתי תחנות רכבת פעם ראשונה אי פעם בערים ערביות. המדינה צריכה לקחת אחריות על השירותים החברתיים. ביטוח סיעודי ממלכתי, חינוך שצריך להיות באמת ללא עלות, דיור שיהיה לצעירות ולצעירים, וזה הדבר מספר אחת שיסגור פערים. אני איתך. הילדות והילדים שלך יבואו להצביע? לא. אבישג, תומר ואליעד, היי, נעים מאוד.